קו הירוק? קו הירוק בשבילי בגדול מסמן מה שהממשלה החליטה. לא שאני מסכים עם זה. קו הירוק? קו ירוק. הפרדה בין הערבים ליהודים. קו הירוק מסמן בשבילי את הקו שמפריד בינינו לבין הערבים. אני יודע. בסיס למסע ומתן. קו הירוק, ארץ ישראל. הקו הירוק הקודם? מסמן את הגבול הישן מאוד של ישראל, שלא הייתי רוצה לחזור אליו. הוא מסמן בשבילי כיבוש וכוחניות. הקו הירוק זה גבולות שהממשלה קבעה. לא כל מה שהיא קובעת, אני מסכים. Anything that the United Nations partitioned with Israel, but including the Golan Heights, I think Israel deserves the Golan Heights and certain areas of the West Bank. הקו הירוק זה ישראל, אבל זה לא מספיק לנו. אנחנו צריכים להתנחל, ההתנחלות, זה מחזק את הביטחון של המדינה. כמו שעכשיו, אני לא רוצה לחלק, לא שום כלום. זה הכל שלנו, גם גבולות, הכל שלנו. אין גבול פה בתוך ארץ ישראל. ארץ ישראל שייכת לנו, כולה. הקו הירוק? הקו הירוק זה הקו שאנחנו צריכים להיות בו. אנחנו אנשים חסרי מצפון במדינה שלנו, כבשנו ב-48 את המדינה, כן? חצי מהמדינה שלהם, גירשנו את הפליטים, הם נמצאים עכשיו בלבנון, כן? ונמצאים בירדן. המקומות שבהם גרו הפלסטינים ב-48, כן? גרים עכשיו אנשי שמאל מובהקים כגון אומנים בעין הוד, ביפו, והמיליונרים בבתים שלהם שחמו נס. הכיבוש האמיתי לא נעשה ב-67, הכיבוש האמיתי זה ב-48. משום מה השמאל לא רוצה, כן, לומר שהכיבוש האמיתי היה ב-48, שאז חצי מהמדינה אנחנו כבשנו אותה. אנחנו צריכים לחזור לתוכנית החלוקה ולהחזיר לפלסטינים את האדמות שלהם כפי שנקבעו בהחלטת האום ב-47. לגבי חלוקת הארץ.